בעד צחי הנגבי, יועז הנדל, בעד כהנא, בעד עופר כסיף, 60 בעד, 59 נגד, אחד. תודה, תודה. חברים, אני מבקש. חברים, חברים, בבקשה לשבת, לשמור על איפוק. אני מבקש מחברי הכנסת. חברות וחברי הכנסת, בפתח הדיון היא ממשלת חילופים, הרכבה וחלוקת התפקידים. יהודים זה עם עם דעות, כמו שאנחנו רואים פה. שום קונסטלציה פוליטית לא תקשור את ידינו לעשות את מה שצריך. חבריי, אלימות וטרור הם לא תופעת טבע או גזירת גורל שאנחנו אמורים פשוט להשלים איתן. הפלסטינים צריכים לקחת אחריות על מעשיהם. אני יושב ראש כנסת נכבדה, אני אוותר על הנאום שתכננתי לשאת, כי אני רוצה רק, עליתי הנה רק מסיבה אחת, אני רוצה לבקש סליחה מאימא שלי. אימא שלי בת 86. אתם מדברים גבוהה גבוהה, כמו עכשיו, על אחדות לאומית, אבל ממשלה שמדירה 2 מיליוני אזרחים שהצביעו לימין, לא אתן את ידי להקמת ממשלה בראשות יאיר לפיד. לא בצורה רגילה, לא ברוטציה, לא בשום דרך. מן הטעם הפשוט... לשבת ולהפסיק עם מחיאות הכפיים. השר אוחנה, שב בבקשה. השרה רגב, נא להוציא את השר אוחנה והשר...